שלום חברים, אני ערן שומרון וברוכים הבאים לסדרת פרקים המודל, שכל המטרה שלה זה לעזור לבעלי עסקים קטנים, בינוניים, לנהל את העסק שלהם בצורה יותר טובה ובסיומה לייצר סיסטם בעסק כך שהעסק יוכל לעבוד עם ובלי הבעלים שלו. לאורך כל הפרקים אני אנסה להביא המון ידע חדש, אבל הכי חשוב לי שזה יהיה ידע פרקטי, שיעזור לבעלי עסקים ללמוד משהו קטן, פרקים קצרים, ללמוד משהו קטן, וללכת ליישם אותו בעסק ממש באותו יום או למחרת. אני חיברתי את הספר המודל, איך להקים ולנהל את העסק שתמיד חלמתם עליו. חלק קטן מהדברים שאני אדבר עליהם מופיעים בספר הזה. אני כמובן אוסיף עוד נושאים חדשים, דקויות חדשות שאין בספר. את הספר ניתן להשיג בסטימצקי ובצומת ספרים, וב-78 שקלים, סכום כזה פחות או יותר. כל אחד יכול לקחת ולקבל עוד כלים פרקטיים, שבסופו של דבר יהיו שווים לכם, לבעלי עסקים, הרבה יותר כסף, אם זה בתחום של ניהול כללי, שיווק, מחירות, ניהול זמן, יצירת אנרגיה, מוטיבציה, ניהול עובדים ועוד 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 ועוד. היום בפרק הראשון אנחנו נדבר על תוכניות עבודה. למה נדבר על תוכנית עבודה? כי זה הבסיס להכל. הרבה מאוד בעלי עסקים מקימים עסק כי קפץ להם רעיון, אבל ללא מחשבה מקדימה. אנחנו נמצאים בראשון לנובמבר 2023, אנחנו 3 שבועות אחרי מתקפת הפתע, הרשע, על מדינת ישראל. אנחנו במבצע מלחמה, חרבות ברזל, ובעלי עסקים נמצאים בתקופה של שבר, של משבר, בתקופה של אי ודאות, ודווקא עכשיו זה הזמן שאני מציע לעשות חישוב מסלול מחדש, לתכנן את השנה הבאה בהתאם לסיטואציה, כמו שהיא תהיה, כי אם נחכה שהמציאות תארגן לנו את הדברים, בדרך כלל אנחנו נקבל תוצאות לא טובות. התפיסה שלי, כברת שאני מנסה לתכנן קדימה, מנסה לשלוט במה שבשליטתי, ולהוביל את הספינה שלי, את העסק שלי, אל המקומות, אל היעדים שאני רוצה, ובזה אני אגע היום. למה הדבר הזה חשוב? תראו, אני בכל שנה, בחודש נובמבר, מתחיל לכתוב את תוכנית העבודה שלי לשנה הבאה. אני עושה את זה פחות או יותר מ-2006, אז נחשפתי בפעם הראשונה לשיטה שאני מיד אגע בה, שיטת מפת מוח, והדבר המדהים הוא שמשנה לשנה אחוזי הפגיעה שלי בין התכנון לבין הביצוע עולים. אני חייב לומר בכנות שלמשל בתקופה של הקורונה, אז לא פגעתי ביעדים שלי, הייתי רחוק מהם, ואני מניח שגם בחודש אוקטובר בישראל 2023 ובנובמבר יהיה שינוי דרמטי, אבל עד אוקטובר, כשהסתכלתי על התכנון של השנה, במגוון רחב של נושאים, ואני אגע בהם תכף, אני הייתי ב-98% תכנון מול ביצוע, שזה יפה מאוד, וזה מה שאני אנסה ללמד. בואו נדמיין שאתם רוצים לנסוע לטיול עם המשפחה לאילת או לחול, ואתם מחליטים לא לתכנן. זאת אומרת, אתם יוצאים לטיול, אתם לא בוחרים מלון, אתם לא יודעים מה אתם הולכים לעשות בכל יום, קמים בבוקר ופשוט יוצאים לטיול ל4 ימים. אז ייתכן שיהיה טיול מענה יותר, מענה פחות, אבל אני מניח שאתם תסכימו איתי, שאם אתם תבואו, תכננו את הטיול בצורה מדויקת יותר, זאת אומרת באיזה שעה אנחנו נצא בבוקר, ואילו הצירות נעשה, וכשנגיע לאילת, כמה זמן נבלה בבריכה, וכמה בטיילת, ואולי נלך להופעות כאלה או אחרות, מתי נלך לקניון. התכנון
יגרום בדרך כלל לכך שבסוף הטיול אנחנו נצא מסופקים יותר. זה כמו, יש את המשחק הזה של קליעה למטרה, אם הייתי שם לכם רק את המשטח עצמו, בלי הסימונים בפנים, והייתם זורקים, אז הייתם פוגעים רחוק יותר, רחוק פחות, אבל ככל שאני מסמן מספרים, ובאמצע יש את הנקודה האדומה, ואני מכוון, התוצאות שלי יהיו טובות יותר, וככה רמת הסיפוק שלי. וזאת הסיבה הראשונה, שבגללה אנחנו רוצים, או אני ממליץ, לשים לעצמנו יעדים ומטרות. זה יעזור לכם להשיג תוצאות יותר טובות, זה יעזור לכם להרגיש מסופקים יותר, להרגיש שהתקדמתם יותר, להרגיש שבאמת החיים שלכם מנוהלים ולא מישהו אחר מנהל אותם. זה הדבר הראשון. הדבר השני, דווקא בגלל התקופה הזאת של עצב גדול מאוד בישראל, אנחנו צריכים לתכנן. כי השנה הקרובה, לפחות ההתחלה שלה תהיה שונה ממה שתכננו, המספרים יהיו נמוכים יותר וצריך לעשות התאמות. ואם אנחנו נחכה שהדברים יקרו מאליהם, אז אנחנו ככל הנראה נתעורר מאוחר מדי ונגלה שאנחנו במינוסים מאוד מאוד גדולים, ולכן המטרה שלנו היא לעשות תכנון ולהבין מה המשמעויות. אולי צריך לצמצם בעובדים, אולי צריך להצטמצם במשרדים, אולי צריך למצוא אפיקים חדשים של שירות, של מוצרים, בהתאם לסיטואציה שנוצרה. והדבר השלישי, כמו שאמרתי בהתחלה, אנחנו נמצאים בחודש נובמבר, זאת הזדמנות מצוינת לתכנן שנה קדימה, אז זאת הסיבה שאני אתמקד בזה כמפגש ראשון, כפרק ראשון שבו נעסוק. מהי מפת מוח? מפת מוח היא שיטה שפיתח טוני בוזן בסוף שנות ה-60 של המאה הקודמת, שבאמצעותה הוא מלמד איך לבנות תוכנית עבודה, איך להגדיר יעדים, איך להגדיר מטרות. אני לקחתי את התוכנית שלו, את המפה, את השיטה שלו, וקצת ליטשתי אותה, חידדתי אותה, הוספתי כל מיני מוטיבים שעזרו לי להיות מדויק יותר. ואיך אנחנו עושים את זה? אז עושים את זה בזה שאנחנו לוקחים איזשהו דף לבן נקי, וכותבים באילו תחומים אני הייתי רוצה לעשות שינוי. כמעט כל בעל עסק היה רוצה לעשות שינוי ברמת ההכנסות שלו, או בכמות הלקוחות שלו, או במחירים שהוא גובה מהלקוח. כמעט כל בעל עסק היה רוצה להכניס תהליכים כאלה או אחרים בעסק, למשל לקלוט 3 עובדים, למשל להכניס מערכת CRM חדשה, למשל סוף סוף לבנות את האתר שכל כך רצה, או לבנות תיק נהלים שכבר 3 שנים הוא מתכנן לעשות ואף פעם אין לו זמן. אז זה החלק הראשון. לכל אחד מאיתנו או לרובנו יש משפחה, ויש לנו יעדים שהם קשורים למשפחה. למשל, אני רוצה להכיר בן או בת זוג, אני רוצה להתחתן, אני רוצה להביא ילדים לעולם, אני רוצה לשפר את מערכת היחסים שלי עם אשתי או עם... אני רוצה לשפר את מערכת היחסים שלי עם בעלי, אני רוצה לשפר את מערכת היחסים שלי עם הילדים שלי, ולכל אחד מאיתנו יש גם מטרות אישיות, אני רוצה ללמוד לנגן על פסנתר או גיטרה, אני רוצה לשפר את האנגלית או את הרוסית שלי, אני רוצה ללמוד באוניברסיטה, תואר שני, משהו שקשור להתפתחות האישית. בנוסף לזה, אנחנו יכולים להציב לעצמנו, כל אחד כאוות נפשו, אני ממליץ שלא נפחת מ3 יעדים, אבל גם לא נעבור את 8 יעדים, כי מעבר לכך אנחנו מתחילים טיפה להתפזר, אני יכול לשתף ביעדים האישיים שלי, היעדים האישיים שלי הם קשורים קודם כל לשאיפה שלי לחופש כלכלי, זאת אומרת, יש לי יעד כספי, מספר, אם תרצו יום אחד אני מדבר על זה, אבל מספר שאני מכוון אליו, אז זה היעד הראשון. היעד השני הוא יעד מקצועי, אלה דברים שקשורים למקצועיות שלי כבעל חברה. היעד השלישי שלי הוא יעד שקשור למערכות היחסים שלי, עם אשתי, עם הילדים שלי. היעד הרביעי הוא יעד
קשור להתפתחות האישית שלי, דברים שהייתי רוצה לפתח, והיעד האחרון הוא יעד פיזי. אלו מטרות פיזיות אני שם לעצמי. וכשאני מתחיל לכתוב את תוכנית העבודה שלי, אז אני לוקח את כל אחד מהתחומים האלה, כל אחד מהתחומים שהם רלוונטיים עבורו, ואני רושם מה הייתי רוצה. עכשיו, אני ממליץ להימנע ממשפטים כמו אני רוצה לשפר את מערכת היחסים שלי עם אשתי, או אני רוצה להרוויח יותר כסף. ההמלצה שלי היא להגדיר מטרות שהן מדידות, שהן ברורות, שאם אנחנו ניקח אדם מן הרחוב ונשאל אותו אם הוא מבין מה כתוב, הוא יגיד, הדברים ברורים מאליהם. זאת אומרת, אם אני רוצה לשפר את המקצועיות שלי, או את רמת השירות המקצועית שלי ללקוחות שלי, אז אני יכול להגדיר סתם דוגמה, שאני בשנה הקרובה קולט עוד 10 עובדים, או הקרובה מגדיל את כמות הלקוחות שלי מ-X ל-Y, או אני משנה את התמחור שלי מ-X לתוספת של 15%. וכך הלאה, אני שם לעצמי יעדים מאוד מאוד ברורים, מדידים. חשוב שהיעדים יהיו ריאליים, שהם יהיו מרגשים, שהם לא יהיו נמוכים מדי, אבל גם לא מוגזמים, שהם יהיו תחומים בזמן, וכמו שאמרתי מקודם, הם יהיו מדידים. זה דבר שהוא חשוב והוא קריטי. אני אתן עוד דוגמה. אני מאוד חשוב לשפר את המערכות יחסים שלי עם הילדים שלי. אז אני שמתי לעצמי בשנה הקודמת, כמה פעמים אני עושה ימים של 1 על 1 עם אחד הילדים שלי, יש לי 5 ילדים, אז שמתי לעצמי ביומן, בחודש יוני אני עושה יום כיף עם אחד הילדים, פשוט רושם עם הילדים. זה לא משהו אקראי, אלא משהו מדויק, ורשמתי לעצמי כמה פעמים בשנה אני עושה יום או סוף שבוע, רק אני והילדים. אני בהם, בלי האמא שלהם, אלא רק אנחנו, כי חשוב לי לגבש. כמובן שיש לנו גם חופשים משפחתיים וכיוצא בזה. זאת אומרת, אני שם לעצמי יעדים שאני יכול לראות אותם מול העיניים, אני מבין למה אני מתכוון, הם מדידים, ואני יכול בסופו של אותו תהליך, או סוף אותה שנה, לדעת האם עמדתי ביעד שלי או לא עמדתי ביעד שלי. אז זה החלק הראשון, בוחרים 3, 4, 5 נושאים, ורושמים יעדים, מדידים, תחומים בזמן, ריאליים, מרגשים, ואחרי שרשמתי את המטרות שלי, את היעדים שלי, אני עושה משהו שהוא בעיניי, הוא כל הקסם, הקסם נמצא שם. הקסם נמצא ביכולת שלי לבוא ולייצר אסוציאציות על היעד. זאת אומרת, אני לוקח את אותו דף נקי ורושם בצורה הכי אקראית, ממש מפה, מהבטן, כל דבר שעולה לי בראש שקשור למטרה. סתם דוגמה, אם אני הגדרתי לעצמי יעד לשפר את המערכת יחסים שלי עם הילדים שלי, והגדרתי שאני רוצה לעשות איתם 2 סופי שבוע רק אני והם, אז אני רושם לעצמי סוף שבוע אחד אוהלים, סוף שבוע אחד צימרים, או סוף שבוע אחד אתגרי, או 3 ימים של הליכה בשביל ישראל. דבר ראשון, אני זורק לעצמי את הרעיונות. אני יכול לרשום לעצמי האם אני עושה את זה עם כל הילדים, או רק עם הבנים, או רק עם הבנות. אני יכול לרשום לעצמי באיזה תאריכים, באיזה חודשים זה יהיה. אני יכול לרשום לעצמי, לשאול אותם מה הם רוצים לעשות. ואני מתחיל לזרוק לעצמי כל מיני משפטים שקשורים או לא קשורים, אבל שאסוציאטיבית קופצים לי שקשורים למטרה הזאת ספציפית. אני אתן עוד דוגמה, למשל בתחום הפיזי. אז אם אני רוצה לשפר את
הכושר הגופני שלי, או אם אני רוצה לרדת במשקל, אז אני רושם לעצמי אסוציאטיבית, מילים כמו לאכול נכון, לקחת תזונאי, לשפר את הריצת 10 קילומטר שלי, לרוץ מרתון, לעשות תחרות חצי איש ברזל או איש ברזל, ואסוציאטיבית לזרוק כל מיני רעיונות, עדיין בלי לגבש את זה, בלי לחשוב על זה יותר מדי לעומק, בלי להדק את הדברים, רק כדי לשים כל מיני חוקים שיעזרו לי, כשאני אכתוב את תוכנית העבודה, לכתוב אותה. אחרי שעשיתי את זה, אני למעשה מגיע לחלק החשוב. אני מדמיין אותי משיג את המטרה בסוף השנה, ומתחיל לגזור לאחור. זאת אומרת, נאמר שנכון להיום יש לי 5 לקוחות, ואני רוצה בסוף השנה שיהיו לי 15 לקוחות. בדצמבר, שנה הבאה, יהיו לי 15 לקוחות, זה המטרה שלי. אז אני מתחיל לגזור לאחור, זאת אומרת שבנובמבר, אני צריך שיהיו לי בערך 13 לקוחות, באוקטובר 11 לקוחות, וככה הלאה, גוזר עד ל5 לקוחות בחודש ינואר. מזה, מהיעד הזה אני מתחיל לגזור משמעויות, זאת אומרת, אני בינואר צריך להתחיל לעשות תהליכים שיווקיים כדי לגרום ליעד שלי לקרות. אם אני אשב בבית ואני לא אעשה שום פעולה, כנראה שהיעדים לא יוגשמו, לא יקרו, אני חייב לעשות פעולות. אז אני צריך לשאול את עצמי, איזה פעולות אני הולך לעשות כדי להגדיל את כמות הלקוחות שלי פי 3, מ5 ל15. אז אני צריך לעשות פעולות שיווקיות. אז אני צריך לשאול את עצמי, אילו פעולות שיווקיות אני צריך לעשות? למשל, אני צריך לעבוד על הבידול של העסק שלי. אני צריך למתג את העסק שלי מחדש. אני צריך לפתוח עוד 3-4 ערוצי שיווק. אני צריך לייצר גאנט שיווק. ועכשיו, אחרי שעשיתי את הפעולה הזאת, גם את הדבר הזה אני מפרק. בסופו של דבר, כדי להגיע ל15 לקוחות בדצמבר, אני מתחיל לבנות לעצמי תוכנית עבודה שאומרת, שימו לב, מה אני צריך לעשות בכל יום, בכל שבוע, בכל חודש, לאורך כל השנה, כדי להגדיל את הסיכוי להגיע אל היעדים שלי. ניתן עוד דוגמה, בעולם הפיזי, אני רוצה לרדת 6 קילוגרם בשנה, לא בשמיים, ריאלי, אז נאמר שאני שוקל היום 90 קילוגרם, ואני רוצה לרדת ל84 קילוגרם, אז שוב פעם, זאת אומרת שבאוקטובר, שנה הבאה, אני צריך לשקול בערך 85 קילוגרם. ובאוגוסט 86 קילוגרם, וככה הלאה עד שאני מגיע ל-90 קילוגרם, זאת אומרת, ירידה. מה אני צריך לעשות? אני צריך, סתם דוגמה, לקחת תזונאי. אז באיזה חודש בשנה, ינואר, פברואר, מרץ, אני לוקח תזונאי. והאם אני לוקח אותו לתהליך של חודש, חודשיים, 3, 4? כל כמה זמן אני שוקל את עצמי? כל יום, כל שבוע, פעם בחודש. האם אני עושה מעקב? נשקל אצל התזונאי או רושם באיזה טבלת אקסל? אני ממש שם לעצמי, בונה לעצמי תוכנית עבודה, או סתם דוגמה, אני מחליט שאני החל מתאריך מסוים, מחודש פברואר, לא אוכל יותר סוכר למעט סופי שבוע, או אני מפסיק לאכול בשעה 8 בערב. אני ממש לוקח את המטרת על, באמצעות אסוציאציות, מקבל לידים, מקבל רעיונות, קצות חוט של רעיונות לביצוע, ואני גוזר לאחור לפעולות. הפעולות אני כבר מתחיל לשים ביומן, מה צריך לקרות כל יום, כל שבוע, כל חודש, לאורך כל השנה, כדי להגיע ליעדים שלי. וככה הלאה בכל תחום. זה יכול להיות מערכות יחסים שלי עם אשתי, מערכות היחסים שלי עם עצמי, בהתפתחות האישית שלי, סתם דוגמה, אני רוצה להשאיר את הידע שלי. מה זה אומר להשאיר את הידע? סתם דוגמה, לקרוא ספרות מקצועית. יפה, אז זה יעד, אבל מה זה לקרוא? ספר אחד בשנה? 2 ספרים בשנה? 10 ספרים בשנה? תגדירו לעצמכם כמה ספרים אתם רוצים לקרוא בשנה. תבינו מה המשמעות, יש הבדל בין אם אני צריך לקרוא 2 ספרים בשנה, ל-12 ספרים בשנה. אם אני צריך לקרוא 2 ספרים בשנה, זאת אומרת אני צריך לקרוא בערך 4 עמודים ביום, 5 עמודים ביום. אבל אם אני רוצה לקרוא
12 ספרים בשנה, וכל ספר הוא ממוצע 200 עמודים. זאת אומרת שאני כל יום צריך לקרוא X עמודים כדי לדעת שאני מגיע ליעד שלי. בסופו של דבר, המטרות ששמתי לעצמי צריכות להיות מתורגמות לרעיונות שיביאו אותי אל היעד, הרעיונות אמורים להיות מתורגמים לפעולות. אילו פעולות אני עושה ברמה היומיומית על מנת להגיע אל היעד שלי. ככל שאני אצור יותר רעיונות, ככל שאני אביא אל המגרש יותר פעולות, כך יגדל הסיכוי שאני יגשים את המטרות שלי. עכשיו, חשוב מאוד בעיניי להיות ריאלי גם בסידור של הנושאים. אם אתם תרשמו לעצמכם שבחודש ינואר אתם גם תקראו ספר שלם, וגם תעשו 2 טיולים עם הילדים, וגם תיקחו תזונאי, וגם, רוב הסבירות שזה לא יקרה, ובאיפשהו ב-15 לינואר, ב1 לפברואר, אתם תגידו, בזבזתי את השנה, אני לא מתקרב בכלל ליעדים שלי, זה לא יעבוד. ותרימו ידיים וחבל. ולכן חשוב תמיד לשמור על איזונים, על בלנס, בין התכנון לבין הביצוע, זאת אומרת לראות שאני מפזר את המטרות שלי בצורה ריאלית, ולא סתם רושם לעצמי פעולות. חייב להיות היגיון מאחורי הדברים. אחרי שעשיתי הגדרתי לעצמי את המטרה, אחרי שכתבתי לעצמי את האסוציאציות, אחרי שאני באתי ורשמתי לעצמי את כל הפעולות, למעשה אני צריך לקבל מעין תוכנית עבודה גדולה, שבה בכל חודש אני אמור לדעת אילו מטרות קטנות השגתי בדרך למטרות הגדולות. נחזור לדוגמאות. אני החלטתי שהשנה אני יורד מ-90 קילו ל-84 קילו, אני ב1 למרץ צריך לשקול 89 קילוגרם. זה מה שאני יכול למדוד אותו בחודש מרץ. בחודש מאי אני צריך לשקול 88 קילוגרם. זה מה שאני יכול לבדוק ולדעת מיד האם אני בכיוון או לא בכיוון. עכשיו, אם אני רואה שיש לי מטרות, אבל אני לא מתקרב אליהן ולא עושה שום פעולה, שמעו לי, תמחקו את הפעולה ותוותרו עליה. אם אתם רואים שאתם בכיוון, תפיחה על השכם וקדימה להמשיך. אם אתם רואים שאתם עשיתם קפיצת מדרגה משמעותית והכל הולך בצורה מאוד מאוד קלה, אז או שתעשו התאמות בתוכנית עבודה, או שתגדילו את היעד. זאת אומרת, תגידו, אני יכול לעשות יעד יותר גדול. בסופו של דבר, זו החלטה שלכם, והבסיס להכל זה ניהול. אני מנהל את החיים שלי, אני מנהל את המטרות שלי, אני מנהל את היעדים שלי. אם תעשו את זה, אז בעוד יום, יומיים, שבוע, שבועיים, תהיה לכם תוכנית עבודה. יהיו לכם מטרות חדשות. וכשאתם תקומו בבוקר, יהיו לכם בכל יום סט של פעולות שאתם צריכים לעשות היום, כדי להגיע אל היעדים שלכם. אותי הדבר הזה מרגש, לי הדבר הזה מייצר מוטיבציה לעשייה, לי הדבר הזה נותן רוח גבית, אני מאמין ומקווה שגם עבורכם. אז זאת הקלטה, השיעור הראשון שלנו לסשן פרקים הללו, המודל. מפרק לפרק אני אנסה לתת לכם עוד ועוד כלים פרקטיים וידע. כמו שאמרתי בתחילת הדרך, אני ממליץ לכם לקפוץ לסטימצקי וצומת ספרים ולקנות את הספר המודל. אם מישהו מכם אומר, אבל 78 שקלים או 90 שקלים זה יקר לי מדי, ההמלצה שלי, ותבדקו אותי, לכו לסטימצקי, צומת ספרים, כנסו, תבקשו את הספר, או אפילו באתר של מטר עברית, ותקראו את 2 העמודים הראשונים. אחד הפידבקים המדהימים שאני מקבל, שכל מי שקרא 2 עמודים לא יכול לעזוב את הספר, כי זה ספר שהוא גם ספר קריאה, שמשלב הרבה מאוד סיפורים אישיים. ובסוף, הוא אמור להיות ספר פרקטי, כזה שיושב לכם ליד הראש, שאם אתם
קופץ לכם איזושהי שאלה שקשורה לניהול עובדים, שקשורה לניהול העסק, אתם פותחים בעמוד הרלוונטי, ממרקרים, כותבים לכם הערות, תמיד חוזרים אליו, כמו מעין תנ"ך, תנ"ך בקטנה, תנ"ך בקטנה לניהול מעשי. זהו, תודה רבה, ניפגש בשיעור הבא, ושיהיה לנו ימים שקטים, ושכל החיילים שלנו יחזרו בריאים ושלמים, ועם ישראל ינצח. ביי, להתראות.